הכנה לשינה. הרבש, מאמר 19, 1984. אתם ניצבים היום כולכם. אתם ניצבים היום כולכם. ראשיכם, שבטיכם, זקנכם ושוטריכם, כל איש ישראל, שמתחיל בלשון רבים, אתם, ומסיים בלשון יחיד, כל איש ישראל. הנה המחבר הספר מאור ושמש מתרץ שבזה שאומר בלשון רבים ובלשון יחיד, מרמז בזה על עניין של אהבת חברים, שעל ידי זה שיש בכם ראשיכם, שבטיכם וכולי, מכל מקום, כל אחד אינו רואה אצלו יותר מעלה מכל איש ישראל, אלא כולם שווים בזה שאין אחד מקטרג על השני. לכן גם מלמעלה גם כן מתנהגים כן במידה כנגד מידה. לכן מושפע למטה כל טוב.